טוב, פרק השני של בטוקה בוקה. יאללה, בואו נתחיל. לפני שמתחילים, תרשמו להראות, תפעילו את הפרסום, טינג, יאללה, בואו נתחיל. איזה כיף. אני לבד בבית, כולם מלכו, ואף אחד לא בבית, וסרט קצת לבד. טוב, אולי בואו נלך להכין את הדברים לסרט. כן, בואו נשים את המטאטה בצד. טוב, בואו נלך, יאללה, בואו נלך כבר. בואו נלך להביא דברים לאכול. הנה הממתקים, ובואו נלך. בואו נלך עכשיו לעשות לי קוקו בשיער, הלא נוח לי השיער בכלל. יאללה, בואו. יאללה, בואו נביא. הנה זה, בואו נשים עליי. יפה. טוב, יאללה, בואו. לראות סרט. יאללה, בואו. יחד נראה עם מצב שלנו החמוד הזה. איזה מתוק הוא. טוב, אז יאללה. בואו לבחור סרט. לא, משעמם. בסדר. איזה עצוב הסרט הזה. כמה תקים בשביל זה. זה עצוב, זה מאוד, אבל מאוד בשוק. חסו את זה. זה עצוב. טוב, בואו נזרוק הכל לפח, כי נמאס לי כבר לראות את הסרט הזה. טוב, תנו לי קצת להירגע. טוב, נרגעתי. בואו נסגור את הטלוויזיה. טוב, יאללה, בואו נזרוק את זה לפח. ואיפה לשם אנחנו יכולים בית. יאללה, בואו. טוב, יאללה, בואו. הנה הפח. בואו נזרוק את זה. אוקיי, יופי. עכשיו, בואו נביא את ילדים מהגן. כי הם צריכים לבוא. יאללה. בואו נתלבש. שים את זה פה. ובואו נתחיל. הסרט הזה קצת הציב אותי עוד קצת ממש. אני אפסיק לפקוד, אל תדאגו. טוב, יאללה, בואו נלך. כיף בך גם היום? זה חדש? כן, מאוד. אמרתי לך שלא ביצעו לך בגן? כן. איזה כיף היה, נכון? כן, מאוד, את צודקת, ליבי. יאללה, אתם רוצים אולי לראות סרט? כן, אבל של מה? של ילדים קטנים שאתם רוצים. ייי, איזה כיף. תביאו לי את התיקים, נשים אותם במקום בסדר. טוב, בואו שלך כאן ואת שלך כאן, יופי. טוב, כולם רגולים? כן. מי רוצה ממתקים? אני לא שומעת. אני לא שומעת. יאללה, בואו נלך. לכו אתם, אני בינתיים מביא את הממתקים. בסדר, אנחנו הולכים. רגע, בואו תלבשו פיג'מה שתגישו בבית. איזה כיף. אנחנו לובשים פיג'מה. איזה כיף. הורדנו את הפיג'מה. בואו נחזיר למקום. טוב, אני מורידה את הקשת ושמה במקום והולכת. גם אני עם הבובה שלי. הגענו. טוב, בואו נשב. בואו נחכה לאמא, כן. אוקיי, הממתקים שבבית שלי ובואו נלך. חברים. לא חברים, התכוונתי להגיד מתוקים שלי. אמא, את מאוד מצחיקה.
תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. טוב, מה זה משנה? יאללה, קחו מתקים. בואו נבחר סרט. אתם אוהבים? כן. אפשר לשחק אולי שונים? לא, אמרנו לראות סרט. אבל למה? בא לנו. זה כמו סרט, רק במשחק. תהיה בשקט. טוב, בסדר. אז בסדר. תשימו מה שאתם רוצים. מה באמת? כן, בטח, באמת. טוב, אז תשימו, אני מחכה. בסדר, עושים זה יאיה. את יודעת מה זה יאיה בשפה שלנו? נו, יאיה זה מכות בשוני. בואו נשים. בואו נראה מי ינצח. אני חושבת שאני. בואו נראה. אני אנצח. אני בטוח. הפסדתי. איזה באסה. אני ניצחתי. איזה כיף. אמא קחי. תודה. לא צריך להתעצבן. תנצחי פעם הבאה. אבל בסדר. את יכולה לשחק איתי? מה באמת? כן בטח. יאללה בואי. אני אעזור לך באמת? כן. תודה אמא, תודה רבה אבל, תודה. יאללה, תתחילי. אני מאמינה בך. יאללה, בוא נראה. אני מאמינה בך, מתוקה שלי. אני אנצח, תראי. ניצחתי, ייי! אמרתי לך שאני מאמינה בך? כן, נכון, בואו נחזיר את הסוני. איבדת, הפסדתי. זה בסדר, העיקר ששתינו טובים בזה. נכון. רוצים אולי ללכת לטייל? כן, אבל שכחנו לאכול את הסוכריות. תאכלו אותם בדרך. או שתאכלו עכשיו? עכשיו, כן. אני איתי. אבל למה את לוקחת לי דווקא את הסוכר המקל שלי הכי טובה בעולם? תביא לי. לא. אני. אני מאוד כועסת שאתם תמיד רבים. תביאו לי את הסוכר, תאכלו את מה שיש. אז אני את זה. כן, זה טעים. יופי, אבל הוא לוקח 2 כי זה גדול והשניים קטנים. אוף. יש, ימי. איזה כיף. ורק שתדע, אז מה? כי נשאר לי. אני אוכלת. היה טעים. טוב. תזרקי את זה בבקשה לפח. טוב, אז נראה טעים מה שאכלתם. אני אוכל את הסוכר מקל ואני אלך לזרוק את זה לפח כמו שביקשתם. סליחה שרבתי איתך, אני אוהבת אותך אח שלי. וגם אני אותך. יופי, אני אזרוק את זה לפח ונתחיל ללכת. חמודים, תתלבשו. בסדר. יאללה, לכו. בסדר, באנו, אנחנו נלך. אל תדאגי, אנחנו ילדים גדולים. בסדר, אני מאמינה בכם. לכו. יאללה, בוא תתלבש. כן, והיום אני לא לוקחת הבובה איתי, כי אני כבר ילד גדול ואני רוצה לקבוע. אוקיי. אני היום אלבש את זה. כן, ואני את זה.
זה פיג'מה של תאומים. טוב שקנינו אותה אתמול, נכון. את צודקת ואתה צודק. היום אני אשים את הקשת שלי. בסדר. טוב, בואו נלך לטייל. כן, זה כיף. טוב, בואו נלך לאמא. גיד לה שאפשר ללכת. אמא, מה מתוקים? נזכרנו במשהו, לאן הולכים? להגיד לכם לאן? כן, נראה מעניין. למסיבה של הבנים. מה? באמת? איזה כיף! אני מתרגש וגם אני מתרגשת מאוד. יאללה, בואו נלך. כן, תודה אמא. תודה רבה. יאללה, בואו נלך. טוב, יאללה, בואו נתחיל ללכת. שלום חברים, מה קורה? שמי אן. אם אתם זוכרים, קודם כל, לפני שמתחילים, תיתנו לייק לסרטון, תירשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון. יאללה, בואו נתחיל. בואו נתתה עוד קצת. סיימתי. שלום חברים, אנחנו בפרק שני של טוקבוקה. אתם זוכרים בפרק הראשון שסיימנו ומתי שתתית? יופי, כל הכבוד. טוב, אני סיימתי את הדתות. כולם הלכו, ואני רוצה לראות סרט. רוצים לראות אותי? כן, אני לא שומעת. יאללה, בואו. קודם כל, נשים אחד כזה, כדי שלא יפריע לי בשיער. דבר שני, עכשיו מביאים את הממתיקים. ללכת לסלון ולהתחיל לראות סרט. דבר שלישי, עכשיו בוחרים סרט ומתחילים לראות אותו. אבל תסתכלו עליי טוב. סרט עצוב. אני אוהבת עצוב ואז אני בוכה. יאללה, בואו נתחיל אולי לראות כבר. יאללה, בואו נתחיל לבחור. בחרתי. וואי, איזה עצוב זה. מאוד אבל מאוד עצוב. בואו נאכל. איזה סוכר מקל טעימה. אני אוכלת אותך. טוב, סיימנו. בואו נזרוק את זה לפח. בואו נסגור את הטלוויזיה. רגע. סגרתי. טוב, נרגעתי קצת. בואו נלך לזרוק את זה. להביא את הילדים מהגן ומהבית ספר. טוב, בואו נזרוק את זה. בואו נתלבש. נביא את הילדים מהבית ספר. זה הבית ספר שלהם שהם באו פעם ראשונה. החדש, כי הם רק היו בגן. עכשיו הם בכיתה א'. בואו נתלבש. טוב, בואו נלך להביא אותם. אני הולכת. יאללה. שיהיה לכם ביי ביי. ביי ביי. נו, איך היה כיף ביום ראשון? כן מאוד. אני רוצה לשמוע. תתלבשו קודם. לאן הולכים? למסיבה של הבנים. ייי! איזה כיף, נכון. יאללה, בואו. אפשר לשאול שאלה? כן. למה שניכם מחזיקים את התיקים שלו שלכם? כי הוא עזר לי ואני עזרתי לו. כן, זה כזה משימה של הילדים. טוב, בואו נחזיר הכל למקום ונתלבש לאן שהולכים. אני רוצה היום ללבש את זה. יאללה, בואו נלבש. טוב, בואו נשים במקום ונתחיל ללכת. אני מוכנה. גם אני אז. רגע, הבובה שלי. יאללה, בואו נלבש אותה ונלך. כן, יאללה, בואו נלך.
אוקיי, חמודים, נכון? אמרתי שהולכים למסיבה ולא אכלנו היום? נו, אז אמרתי אולי אני אקנה לכם לאכול פה? ייי! יאללה, בואו ניכנס שנייה, בואו נביא להם את הכרטיסים. קודם כל צריך לעמוד בתור. אוקיי, הוא הלך. תורנו. שלום לכם. שלום. בואו נלך. כן. טוב, יאללה, בואו נלך לאכול. כן. איזה כיף הולכים פה. כן, בואו. לא צריך את זה. בואו נזרוק את זה לפח. אני אזרוק, אני אלך לזרוק. טוב. תלך, אבל אל תאחר. בסדר, ביי. הגעתי. זרקתי. הגעתי. יופי. שבו לאכול, אני אביא לכם את האוכל. בסדר. בואו נשב לאכול. יאללה. בואו נפנה את הכל. כן. בואו נפנה. יאללה. שעכשיו נתחיל לאכול. שהגיע האוכל. טוב, מחכים. חמודים, מה האוכל הגיע? קחו. תדע, וואי, זה נראה מאוד טעים. כן, מאוד. נראה מאוד טעים. יש עוד אוכל? כן, רגע, הוא אמור להגיע. הגיע עוד אוכל. בבקשה. תדע. בבקשה, קחו גם מים. תדע, בבקשה. יש עוד אוכל, אני צריכה לחכות. וואי, כמה אוכל. איזה מוזרת. אתה מאוד מצחיק. כן, בואו נחכה לאוכל הטעים שמחכה לנו. יאללה, בואו נחכה. זהו, האוכל הגיע לנו, קחו מה שנשאר. אוקיי, לקחנו. יאללה, בואו נתחיל לאכול. כן, וזה נראה גם מאוד טעים. בואו נתחיל. איזה טעים הפוקרבורין נראה. כן, מאוד. וואי, הטעים, אכלתי אותו, ובא לי גם קצת לשתות. מאוד טעים, מאוד אבל. אני לא משקרת. אתה רוצה איתו? כן. מאוד טעים. למרות שהם מים רגילים. בואו נאכל גלידה. היה טעים. טוב, בואו נאכל הכל. יש פה עוד אוכל אחד. כן, בואו נאכל. טוב. סיימנו את האוכל. אפשר ללכת להתחיל את המסיבה. ייי! בואו. צריך לעלות על האוטובוס הזה, מה שזה לא יהיה, ואז להגיע. טוב. יאללה, בואו נתחיל ללכת. יאללה. אוקיי, חמודים, הגענו. יש איזה כיף. טוב, לא צריך לקחת דברים כאלה וזהו. וואו, אני בשוק, אני אוהבת. גם אני, אפשר דקה לבוא? כן, מותקום שלי. וואו, אנחנו מאוד אוהבים אותם. מוכנים, אנחנו לא שומעים. כן, אנחנו לא שומעים. אנחנו לא שומעים. אם אתם מוכנים. כן, אנחנו לא שומעים. אנחנו לא שומעים. אם אתם מוכנים. כן. אפשר להתחיל? כן. איזה כיף? כן. טוב, מתחילים בעוד 3, 2, 1. מוכנים? כן. קופצים, קופצים, כן. איזה כיף. כן, קופצים, כן. עוד רגע סיימנו את המסיבה. כן. איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף. איזה כיף, איזה כיף. טוב, חמודים שלי, לכו לישון, תחליפו לפיג'מה. אוקיי. נראה יפה. טוב, אני גם עושה פיג'מה. יאללה, בואו נלבש. טוב, לילה טוב. לילה טוב, מתוקים שלי.
הלכתי. טוב, אני גם צריכה ללכת לישון. לא יודע. טוב חברים, זה הסרטון שלנו להיום. אני מקווה שנהנתם. ביי.